בעזרת הפיוט עת שערי רצון, עת שערי רצון להיפתח. הפיוט הזה, אחינו האשכנזים מכירים אותו פחות, אבל בבתי כנסת ספרדים, או עכשיו ברחובות ספרדים, מתפללים לפני התקיעות של ראש השנה, אומרים את הפיוט עת שערי רצון. זה פיוט שבעצם מדבר על העקדה. בבית שמואל כתוב שזה הרמב״ם כתב אותו, כנראה שזה לא הרמב״ם כתב אותו, שכחתי את השם של מי שכתב אותו, אבל זה די מפורסם, ומכל מקום פיוט באמת מופלא מאוד. יש בתי כנסת שאומרים אותו לפני התקיעות בראש השנה, יש בתי כנסת שאומרים אותו גם ביום הכיפורים, יש כאלה שאומרים אותו בראש השנה באחד הימים, יש כאלה בשני הימים, יש כל מיני מנהגים. מכל מקום, זה פיוט שמלווה את סיפור העקדה בהקשר של ראש השנה, כשכל הזמן ברקע מדרש רבה. זאת אומרת, המדרש הוא במידה רבה היסוד של מה שכתוב פה בפיוט. אנחנו נראה, אנחנו נלמד את הפיוט בית בית, כשכל הזמן אנחנו נפגוש את המדרש, שישלים לנו את התמונה בתוך ההקשר הזה. וכמובן, כל הזמן האוריינטציה לראש השנה. אני רק שואל לפני כן, כדי שאני אדע לתכנן את עצמי עד כמה אני מעמיק ועד כמה אני משטח. אז אני שואל, שבוע הבא בערב ראש השנה, אנחנו לומדים? אם אנחנו לומדים, אז אני לומד את זה בנחת. אם אנחנו לא לומדים, אז אני רץ. אז רק, מה התוכניות? ערב חג, כן, לא? לא יודע. קצת, יום קצת גדוש. יום גדוש. אוקיי. לומדים, לומדים, למה לא? למה לא ללמוד? מה, יום ארוך. בזכות נשים צדקניות. נכון, הרב, למה לא? אני גם חושבת. להתחזק קצת בימים קשים אלו. אנחנו בעד. אני בעד. אני בעד. טוב, אז ניצחו. תוך כדי עבודות המטבח, אין בעיה ללמוד. ממש רוצים, רוצים את זה. רוצים להיכנס. זה מחוץ לנפש. רוצים להיפגש עם הרב לפני ראש השנה. זה ממש מחוץ לנפש. ברוך השם, ברוך השם. טוב, אנחנו נלמד בנחת, ולפי הקצב שזה יקרה, והכל יהיה בסדר. תודה. בסדר גמור. סליחה, אני חדש. כתב אותו. רבי יהודה אבן עבאס, בעקבות טרגדיה משפטית. בדיוק, בדיוק, את זה חיפשתי. תודה רבה. שלום לך. תודה רבה. כל טוב. ברוך הבא. אנחנו מקבלים רק חדשים שמוסיפים דברים כאלה טובים. אז... לא יודע, שאול, ברוך. דרשת שלום לכולם. כל טוב. ביי ביי. טוב, התחלנו. בסדר? כרגיל, כמובן, כל מי שרוצה להוסיף, יכול לפתוח מיקרופון להגיד, לשלוח בצ'אט, לעשות מה שעולה על דעתו, נשמח. אז ככה, עת שערי רצון להיפתח, יום אהיה חפי לאל שותח, ענה זכור נא לי ביום הוכח, עוקד והנעקד והמזבח. בסדר, אז איך זה עובד? מתי שערי רצון נפתחים? אנחנו הרי מדברים, אנחנו ביום הדין. יום הדין הוא לא יום הרצון, זה כמעט הפוך מיום הרצון. למדנו בשנה שעברה שיש, שמה שבאמת קרה בראש השנה זה לא שנברא העולם בראש השנה, אלא שעלה העולם במחשבה להיברות, וכיוון שהוא עלה להיברות במידת הדין, רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין, אז היום שבו עלה העולם במחשבה להיברות הוא יום הדין. ולכן הוא לא יום הרצון. רצון זו התרצות, רצון זה רחמים, רצון שייך לפסח. אבל בראש השנה יש רגע שבו על אף שאנחנו נמצאים ביום הדין, הקדוש ברוך הוא עובר לכיסא של רחמים, הוא מתרצה לנו. זה קורה כשאנחנו תוקעים בשופר, גם את זה למדו בשנה שעברה כמדומני על המהות המוזיקלית של תקיעת השופר, על ה... ככה אני זוכר, אבל אולי לא. דיברנו על זה. אז כיוון ש... אז זה הרגע לומר את הפיוט, את שערי רצון להיפתח. ברגע
שבו יש אפשרות לתקוע בשופר ולהעביר כביכול את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא של רחמים, יום יהיה חפאי לאל שותח. אם היינו בשיעור שרואים זה את זה, באמת אולי אפשר לנצל עם מי שבכל זאת אפשר לראות אותו פה, הייתי שואל איך נראית שטיחת כפיים בתפילה? פיזית, איך זה נראה? איך זה נראה? אז אני אעשה את זה, הנה, הרבי, יש שתי אופציות. אופציה אחת זה לעשות את זה כך, כמו שהרב יצחק עשה עכשיו, אפשרות שנייה זה לעשות את זה כך, בסדר? בין אם אתה עושה את זה כך, ובין אם אתה עושה את זה כך, לכאורה יהיה חפאי לאל שותח, אז זה לכאורה אמור להיות כך, שטוח, מכל מקום, מה בעצם קורה? אנחנו נמצאים ביום הדין, כמו שעוד מעט הפיוט יגיד, ביום מוכח, יום התוכחה, יום הדין, ואני שותח את כפיי, ואם אני שותח את כפיי, מה אני מגלה? שאין בכפיי כלום. זה מה שאנחנו אומרים במהלך התפילות. אנחנו אומרים, כן, לא, או בסליחות, לא בחסד, לא בצדק ולא במעשים בא לו לפניך, כן? אין לי מה למכור, אין לי מה לתת, אני בא ברחמים, אני בא בזה. אז יש לי בעצם בעיה. זה יום מוכח, זה יום הדין, אני שותח את כפיי ובכפיי אין כלום במקרה הטוב, כלומר, אין לי מה לתת ביום הדין, ואז אני צריך משהו שהוא יבוא ממקום אחר, שיוכל בכל זאת לזכות אותי בדין. לכן אנחנו אומרים, אחרי שאני שותח את כפיי ורואה שאין, אז אני אומר, ענה זכור נלי ביום מוכח, אז אני מבקש שהוא יזכור לי ביום הדין, ביום התוכחה, בראש השנה, עוקד, ואני אקד והמזבח. כלומר, יש משהו בסיפור של העקדה, בניסיון העקדה, שזלג לאורך כל הדורות לכולנו, כולנו הילדים של אברהם ויצחק, כולנו המשך של סיפור העקדה, וסיפור העקדה יש בו את המפתח לראש השנה, את המפתח שעל אף שאולי כפיי ריקות, יש אפשרות פה לקבל רצון במקום תוכחה. והשאלה כמובן, איך זה עובד וכולי, אנחנו נכנסים לדברים, אני אומר מראש, שאנחנו הולכים ללמוד עכשיו דברים מאוד גבוהים, לא גבוהים במובן שיהיה קשה להבין מה אני אומר, אלא גבוהים במובן שמטבע הדברים, ניסיון העקדה הוא לא בדיוק בזירה שלנו, במציאות שלנו, זה באמת משהו אחר. שעל פניו אתה ממש לא מבין אותו גם, זה לא משהו שנתפס לא בלב ולא בדעת וכו'. אנחנו הולכים לפגוש איזשהו דבר שמראש אנחנו עומדים בתחתית ההר, בסדר? אף שבמקרה של תחתית ההר בעקדה, מי שנשאר זה אליעזר וישמעאל, אבל יחסית למי שעלה להר, אנחנו בתחתית ההר, זה אתגר רוחני להבין את זה, ויש פה גם אני חושב אתגר נפשי. מכל מקום אנחנו מתחילים. אני אקרא את הבית הבא, ואז נראה את מדרש רבה ונחזור לבית הבא. באחרית נוסע בסוף העשרה, הבן אשר נולד לך משרה, אם נפשך ועוד מאוד נקשרה, קום העלהו לי לעולה ורה, על הר אשר כבוד לך זורח, עוקד והנעקד והמזבח. כדי להבין את הבית הזה טוב, צריך לברר, מי הוא זה שיזם את ניסיון העקדה? על פניו, אחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם, אז, והאלוהים זה ריבונו של עולם. מדויק יותר, כשמופיע הביטוי הזה כלפי הקדוש ברוך הוא, זה מידת הדין. מידת הדין מנסה את אברהם. אז לכאורה זו יוזמה אלוקית. אבל המדרש מספר סיפור אחר, אני מצטער שאני אטריח עכשיו את הרב, אבל נצטרך לעשות פינג פונג, למטה יש את מדרש רבה. סליחה, אני ממש מתנצל. הנה, אפשר לעצור. בראשית רבה, הראשון, אחר הדברים האלה, אחר הרהורי דברים שהיו שם, כלומר, מה שיזם את העקדה, אלה מחשבות שהיו, של מי? מי ערער? אברהם ערער ואמר, שמחתי ושימחתי את הכל, ולא הפרשתי להקדוש ברוך הוא לא פר אחד ולא איל אחד. כלומר, אברהם אבינו אומר דבר שהוא מדהים.
הוא אומר כך, אני אברהם, יש לי מידה, המידה שלי בעולם היא מידת החסד, כן, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. אני עובד את הקדוש ברוך הוא מתוך מימד של אהבה, של חסד, של הזדהות, כן, הקדוש ברוך הוא קורא לאברהם אבינו, אברהם אוהבי, אברהם אוהבי. שאלת השאלות שאני שואל את עצמי, שואל מערער אברהם בליבו, שמחתי ושימחתי את הכל, כלומר, המפגש שאני מפגיש את הבריות עם הקדוש ברוך הוא, הוא מפגש של שמחה, הוא מפגש של טוב, של חסד, אני מכניס אורחים, נוטע אשל, חילה, שתייה, לביאה, אני מציל עשוקים, אני, זה, כך הקדוש ברוך הוא מופיע דרכי בעולם. וכשהקדוש ברוך הוא מופיע כך בעולם דרכי, עבודת השם שלי היא מתוך הזדהות מאוד גדולה, מתוך התאמה לנפש שלי וכו'. שאלת השאלות. הוא אומר, לא הפרשתי להקדוש ברוך הוא לא פר אחד ולא איל אחד, במילים אחרות, מה יקרה כשעבודת השם תתנגש בכל היסוד שלי, בכל תכונת העבודה שלי, בכל איך שאני פוגש את הקדוש ברוך הוא? מה יקרה אם אני אתבע לעשות דברים שהם בדיוק הפוך? מאהבה, מחסד, אני רוצה רגע לצאת מהשאלה של אברהם אבינו את עצמו, ולומר בעיניי, זו במידה רבה שאלת השאלות של ראש השנה. כלומר, לכאורה ראש השנה זו עבודת השם הכי קלה שיש לנו מכל החגים. כי מה אנחנו צריכים לעשות בסך הכל? להמליך את הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מה אכפתי להמליך את הקדוש ברוך הוא? הוא מלך, הוא מלך, הוא לא מתחרה איתי לא על תפקיד, לא על בית, לא על זה. מה אכפת לי? הוא מלך, הוא מלך בעליונים, אני מלך בתחתונים. זה, הוא לא יושב איתי בתור תחרות על שום דבר, אז מה אכפת לי להגיד שהוא מלך? אבל אברהם אבינו פה מסמן לנו משהו. האם הקדוש ברוך הוא המלך שלי? או האם במידה רבה, איך שאני בוחר לתפוס את החיים, את העולם, את התורה, זה המלך שלי, ובעצם לא הקדוש ברוך הוא המלך שלי, אני המלך שלי. כשהקדוש ברוך הוא מתנהל לפי תפיסת עולמי, אז אני לגמרי בסדר איתו, אבל כשהקדוש ברוך הוא מתנהל באופן שהוא לא מה שהייתי רוצה, אז המלכות נגמרת. האם אני מולחן להמליך את הקדוש ברוך הוא בלי תנאי לפי מה שהוא? דיברנו קצת בתחילת הקורונה, על זה שבמידה רבה הקורונה, אחד השיעורים שהקורונה נתנה לנו, זה שאתה עובד את הקדוש ברוך הוא לפי הקדוש ברוך הוא, לא לפי מה שאתה רוצה. אני נורא רוצה בית כנסת, בלי בית כנסת, אני רוצה בימים הנוראים להיות בבית כנסת, לא יהיה בית כנסת, יום כיפור אולי אפילו לא יהיה בכלל, כלומר, אז מה זה? אז הרבה אנשים הם נלחמים בזה, כי הם אומרים מה? מה הקדוש ברוך הוא יחליט לי איפה אני אתפלל? יש גבול מה הקדוש ברוך הוא יכול להחליט, זה כבר מתחיל להיות מוגזם. בסדר? הוא יכול למלוך על המלאכים, אבל עליי, ובטח לא להגיד לי איך לעבוד אותו. ופה אברהם אבינו שואל שאלה באמת דרמטית. עכשיו, מיד מתעוררת שאלה על השאלה הזאת, מה זאת אומרת שאברהם אבינו לא יפריש לקדוש ברוך הוא לא פר אחד ולא איל אחד? אנחנו מדברים על אברהם אבינו שכבר עבר 9 ניסיונות. הוא כבר הפריש את המשפחה שלו, הפריש את המולדת שלו, הוא הפריש את זה שהוא עובד את הקדוש ברוך הוא על אף הרעב במולדת, ועל אף מה שקרה עם שרה, ושוב פעם קורה. כלומר, זה נשמע ממש מוזר. אבל אני חושב שזה אברהם אבינו, על פי המידות של אברהם, על פי הסדר גודל של אברהם אבינו. אברהם אבינו למדרגתו לא מרגיש שהוא עמד במבחן שיהיה נגד כל האישיות שלו. האם אני אקבל את הקדוש ברוך הוא כשזה נגד כל האישיות שלי? אז לא הפרשתי לקדוש ברוך הוא, לא פר אחד ולא איל אחד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, על מנת שנאמר לך שתקריב לי את בנך ולא תעכב. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אתה לא יודע את עצמך, אבל אני יודע אותך. מה אני יודע? אני יודע שאתה תהיה מוכן לקבל אותי, את מלכותי עליך וכו', בלי תנאים, גם אם תצטרך ללכת על הדבר הכי קשה בעולם מבחינתך, אני יודע את זה. ובעצם ניסיון העקדה לפי מדרש רבה,
נועד לגלות לאברהם אבינו את מה שאברהם אבינו לא היה בטוח בעצמו. אגב, הדבר הזה דומה בדמיון מופלא לרבי עקיבא. רבי עקיבא, כשמוצאים אותו לאורג וקורא קריאת שמע, ותלמידיו אומרים לו, רבנו, עד כאן וכו', אז אומר להם רבי עקיבא, כל ימה הייתי מצטער, בכל נפשך, אם אתה הגיע הדבר זה לידי והקיימנו. עכשיו אני רוצה לשאול, מה, באמת רבי עקיבא כל היום הלך ברחוב ואמר, וואי, הלוואי שיהרגו אותי על קידוש השם, הלוואי שכבר סוף סוף מישהו יהרוג אותי על קידוש השם, זה הרי ברור שזה לא ככה. אלא מה הכוונה? אברהם אבינו ורבי עקיבא מאוד דומים בעבודת השם שלהם, שרבי עקיבא הוא איש האהבה, הוא האיש של ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, הוא האיש של רחל, של אהבתו לרחל, הוא האיש של כל יסוד אהבה עובר דרכו. ולכן רבי עקיבא שואל, האם אני אהיה עם הקדוש ברוך הוא, גם כשזה לא יהיה באהבה, גם כשזה יהיה בדין? זאת שאלת השאלות. יש עוד פירוש? אפשר להוסיף שנייה? זה משליך, מתוך זה אפשר להגיד שזה משליך על משהו עוד יותר בסיסי מזה, לכאורה, וזה שגוף האהבה, המידה הבסיסית של אברהם אבינו, או רבי עקיבא, גם היא צריכה לנבוע ממקום אלוקי, ולא ממקום טבעי. כן. זה, עכשיו, זו שאלה באמת. תמיד שואלים את זה, כבד את אביך ואת אמך, או כל המצוות השמעיות, מה שהרמב"ם קורא להם. אז אנחנו צריכים לקיים את זה מתוך זה שאנחנו מבינים את ההיגיון, מתוך זה שהשם ציווה. זו שאלה מאוד כבדה. אבל לכאורה, המדרש הזה, אם לוקחים אותו עוד צעד אחד קדימה, שאולי זו כוונת אברהם, ששמחתי ושימחתי את הכל, מי אמר שעשיתי את זה מכוח שאני עובד את השם? או מכוח שזה הטבע שלי? ההוכחה... אם אני יכול לעבוד את השם גם בכיוון ההפוך, אז הכל נהפך להיות עבודת השם. מתחילה בעצור. כן, אם אפשר רק להגיד, אני חושב שאנחנו חושבים אותו דבר, רק להגיד כדי שאני אברר לעצמי. זה לא אומר, אם אני אומר שאני עובד את השם, כן, אני עובדת במידת האהבה והשמחה, כי הקדוש ברוך הוא ציווה עליי, זה לא אומר שאני מוחק את הטבעיות שלי. הטבעיות שלי היא מתנה שהקדוש ברוך הוא אפשר לי בנקודות מסוימות להרגיש גם מתוכי את מה שהוא. אבל המבחן הוא באמת מה קורה כשזה מתנגש. כמו שאנחנו באותו מקום, אוקיי, בסדר. טוב, המדרש ממשיך ואומר, הוא נותן עוד ורסיה, אני אומר אותה בגלל שגם היא תבוא לידי ביטוי בפיוט, והוורסיה השנייה היא שיטת רבי אליעזר. על דעתי דרבי אליעזר, דאמר אלוהים והאלוהים, לא כתוב אחר הדברים האלה אלוהים ציווה את אברהם, אלא ניסה את אברהם, אלא כתוב והאלוהים. מה זה? הוא ובית דינו. מלאכי השרת אמרו, אברהם זה שמח ושימח את הכל, ולא הפריש להקדוש ברוך הוא, לא פער אחד, ולא איל אחד. כלומר, לפי רבי אליעזר, לא אברהם אבינו שואל את עצמו. אלא המלאכים אומרים את הדבר הזה. עכשיו, אני רוצה להעמיק בזה רגע ברשותכם. האמת שזה גם יהיה לנו הקדמה טובה ללימוד שלום עליכם כשנלמד על שבת. המלאכים, כידוע, מאז ומעולם, עוד לפני שנבראנו, היה להם חשבון איתנו. שהקדוש ברוך הוא התייעץ עם בית דינו לברוא אדם או לא לברוא אדם, נעשה אדם ברבים, לברוא אדם או לא לברוא אדם. אלה אומרים יברא, אלה אומרים לא יברא. אלה אומרים לא ייברא, שכולו קטטות, אלה אומרים ייברא, כולו צדקות. אלה אומרים אל ייברא, שכולו, לא זוכר, אלה שקרים, כן, שקרים, אלה אומרים ייברא, כולו חסדים. כלומר, ואגב, המלאכים שכתוב שהתנגדו לבריאת האדם, הם מלאכי השלום, כך כתוב. מלאכי השלום, הם המלאכים שהתנגדו לנו, בסדר? המלאכים שאנחנו שרים לכבודם בשבת. עכשיו, מה הקדוש ברוך הוא הכריע? שהוא בורא. למה? כי אמנם האדם הוא לא אמת, והאדם הוא לא שלום, אבל האדם הוא חסד וצדקה. כלומר, הייתי אומר אפילו בצורה יותר מדויקת, שבגלל שהאדם לא אמת ולא שלום, הוא לא מוחלט, הוא לא שלם, הוא לא הכל צדיקי כזה,
אז ממילא יש פגמים ויש שברים, ואז יש מקום לחסד וצדקה. בגלל שהוא לא שלם, אפשר לעשות חסד, למי תעשה חסד? למושלם. עכשיו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אם אני מנסה לדמיין התרחשות שמימית, מרגע שנברא העולם, ועד שנולד אברהם אבינו, כל המלאכים שהתנגדו בכל הישיבות השמימיות בשמיים, אומרים, אמרנו לכם, בבקשה, אמרנו לכם, הוא אוכל מעץ הדעת, אח רוצח את אח שלו, כל הדור המבול המטורף הזה, אמרנו לכם, אמרנו לכם, לא צריך לברוא עולם, אדם. אבל כשנברא אברהם, או זה מתחיל להיות עניין. למה? כי סוף סוף יש אדם, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, בשביל אברהם, סוף סוף יש אדם שמצדיק לברוא, כי הוא איש של חסד ואיש של צדקה. אבל מה אומרים פה המלאכים, שלטעמי זה אותם המלאכים שהתנגדו לבריאה? מה הם אומרים? אומרים, אפילו האדם הזה, שהוא מוצדק במובן שהוא צדקה והוא חסד, אבל האדם הזה לא עונה לקריטריון שאנחנו חיפשנו, כי אנחנו חיפשנו האם הוא יכול להיות לא רק צדקה וחסד, האם הוא גם יכול לקבל דין מוחלט, לעבוד את הקדוש ברוך הוא בלי שזה משתלב עם עולם הצדקה והחסד שלו, האם זה יכול לעבוד? זה לא יכול לעבוד. והקדוש ברוך הוא אומר, אמר להם הקדוש ברוך הוא על מנת שנאמר לו שיקריב את בנו ולא יעכב. הוא אומר, אתם טועים. נכון שמה שדומיננטי אצלו במידותיו זה הצדקה והחסד, אבל הקבלה שלו את ההנהגה שלי היא מוחלטת, ואתם תראו את זה דרך ניסיון העקדה. אוקיי, אני חוזר עכשיו, אם אפשר סליחה להעלות למעלה שוב. צריך עוד למעלה, כן, תודה. עוד, אני חוזר אל הבית, עכשיו נבין אותו טוב. באחרית נוסה בסוף העשרה, הקצה של הניסיונות של אברהם אבינו, שבא לברר בדיוק את הדבר הכי קשה, מה קורה כשהקדוש ברוך הוא מופיע בעולם, הפך מכל התוכנית של אברהם אבינו, הבן אשר נולד לך משרה. אם נפשך ועוד מאוד נקשרה, קום מעלה לי לעולה ורע. כלומר, אתה תצטרך לעשות פה פעולה בציווי אלוקי, שהיא נגד כל האישיות שלך, דווקא בגלל שאתה איש של אהבה, דווקא בגלל שזה הבן שאתה הכי אוהב, דווקא בגלל זה, על הר אשר כבוד לך זורח. דווקא הניסיון הזה, הוא יהיה גילוי מאוד מאוד גדול שצריך להופיע בתוך העולם, אנחנו נראה את זה בהמשך, עוקד והנעקד והמזבח. ועכשיו אנחנו מבינים גם את הבית השלישי. אמר לשרה, עכשיו אברהם אבינו צריך לדבר עם אשתו, והוא צריך להגיד לה משהו בלתי נסבל. אז הוא מדבר ברמזים. אמר לשרה, כי חמודך יצחק, הילד שאת הכי חומדת אותו, הכי אוהבת אותו, יצחק, הילד היחיד שלך, גדל ולא למד עבודת שחק. אני אקרא ברצף, עוד מעט תסבירו. אלך ואורהו אשר לא אלחק, אמרה לך אדון, אבל אל תרחק. ענה יהי ליבך באל בוטח, עוקד והנעקד והמזבח. נסביר. אמר לשרה כי חמודך יצחק. הוא אומר, תראי, הילד שאת הכי, שאת כל כך אוהבת אותו, שאת כל כך חמדת אותו כל השנים, יצחק, גדל ולא למד עבודת שחק. עכשיו על זה צריך לשאול, בן כמה יצחק עכשיו? בן 37. זה נשמע בפיוט, חמודך יצחק, כאילו יצחק עלי שחזר מהמעון עכשיו, ועוד היא מוצץ בפה. זה חמודך יצחק שהוא בן 37. זה לא ילד קטן. מה אומר עליו אברהם? שהוא גדל ולא למד עבודת שחק. הוא אמנם גדל, איפה הוא גדל? בבית שלנו. אבל הוא לא למד עבודת שחק. איך אפשר להגיד דבר כזה? זה מוסבר במשפט הבא. אלך ואורהו אשר לא אלחק. כלומר, ליצחק יש מידה משלו. יצחק הוא לא חסד. יצחק הוא גבורה, יצחק הוא דין. יצחק הוא בדיוק הסיפור הזה של קבלה מוחלטת של דברים, גם שהם לא עובדים בשפה של מידת החסד. אומר אברהם לשרה, תראי,
אנחנו גידלנו את יצחק, אבל גידלנו אותו בצלמנו ובדמותנו. הוא גדל בבית של חסד, הוא שמע כל הזמן איך שהקדוש ברוך הוא טוב, הוא מיטיב, ומלא אהבה, ואל מלא רחמים וכו'. אבל יש לו מידה אחרת, ואת המידה הזאת אף פעם לא לימדתי אותו, הוא לא למד עבודת שחק. יש בתחילת מסכת חגיגה בפרק שני, תחילת פרק שני, מופיע שמות של כל הרקיעים, של כל ה... יש שבעה רקיעים. שחק הוא תואם את הספירה של הגבורה, מבחינת המדרגות שלו, במיקום שלו השמימי. כלומר, הוא לא למד עבודת שחק, הוא לא שייך לעבודת הגבורה, הוא לא שייך למציאות הזאת. למה? כי אני המחנך. עכשיו צריך לברר האם אנחנו מוכנים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בלי להכניע את הקדוש ברוך הוא לתפיסת העולם שלנו, בלי להכריח אותו למה שאנחנו היינו רוצים שהוא יהיה. הולך ואורהו אשר לא הלחק. אמרה, לך אדון, אבל אל תרחק. זה גאוני. מה היא אומרת לו שרה? היא אומרת לו, תראה, צריך ללמד אותו עבודת השם, אז תלמד אותו עבודת השם. אבל האחריות היא עליך, אתה האדון. אתה מחליט, ואל תרחק. אתה לא יכול לעבוד את עבודת השם. יש פקודות שדגל אדום מתנוסס עליהן, ואם תקבל פקודה כזאת, תגיד לא, תסרב. אתה הבעל הבית על עבודת השם בסופו של דבר. אתה מחליט. אתה האדון. אל תרחק. מה הוא עונה לה? יהי ליבך באל בוטח. כן, לשון מדרש רבה שלא ציטטתי פה, אולי כן, אני כבר לא זוכר, אמר לה, לא אדון אני בדבר הזה. כלומר, זה בדיוק מה שאני מברר. מי האדון? אני האדון או הקדוש ברוך הוא האדון? כשאת אומרת לי עכשיו, אתה האדון, ואני בדיוק זה מה שמטריד אותי. ולכן אני אומר לך, יהי ליבך באל בוטח. כלומר, בואי נשחרר את האדנות שלנו על הקדוש ברוך הוא, ובואי נבוא נקי, נבוא באמת בלי לשים את הגבול שלנו. אגב, אל, בעולם היותר פנימי, אל זה כינוי למידת החסד העליונה. בסדר? זאת אומרת, הוא אומר לה, יש חסדים. זה לא שאין חסדים, אבל אני לא מכריע אותם, אני לא זה ש... זה בדיוק הדיון שאני עכשיו מברר עם עצמי. בואו נמשיך. שחר והשכים להלוך בבוקר, ושני נעריו ממתי השקר. יום השלישי נגעו אל חקר, וירדמות כבוד והוד ויקר. עמד והתבונן להימשך, עוקד והנעקד והמזבח. שיחר, זה מה שכתוב, וישכם אברהם בבוקר. אבל כתוב פה שיחר, שחר והשכים, שחר והשכים, בסדר? תלו איך קוראים את הזה, אם זה פועל או שמצם, מה כתוב פה. אבל איך שלא נקרא את זה, אנחנו יודעים שכתוב, ממש בשולחן ערוך, בסעיף הראשון, שיהיה הוא מעורר את השחר, כמו שדוד המלך, כן, הוא עורר את השחר. יש מאוד יפה אצל רבי נתן בליקוטי הלכות אור החיים שם ממש בהתחלה, אז רבי נתן אומר שבעצם כדי להיות מסוגל לקום בבוקר, למה לאנשים קשה לקום בבוקר? אתם ודאי לא מכירים את זה, אבל יש אנשים קשה להם לקום בבוקר. הוא מנתח שם והוא אומר, אנשים קשה להם לקום בבוקר כי הם קצת מיואשים מעצמם, כי הם בגלל הכישלונות של אתמול ושל שלשום והחולשות והחטאים וכו'. ומה שאומר שם, שהוא מעורר את השחר, אתה רואה את הנקודות השחורות שלך, את הנקודות החטאיות שלך, תעורר אותם, כלומר, תחפש, יש משהו מתחת, יש איזו נקודת אמת מתחת, יש משהו. מה קורה בבוקר? אנחנו יודעים שלפני עלות השחר, כן, יש את החושך המוחלט, יש את השחור. השחר, בסדר, הבוקר נקרא על שם הנקודה השחורה הזאת, שהיא רגע לפני הבוקר.
ויש כוח מאוד מאוד גדול שמאפשר להיחלץ משם ולהגיע למקום האחר. יש פה תיאור מצב מאוד מאוד חזק של מה שעומד מול אברהם אבינו. אברהם אבינו משכים בבוקר, אבל הוא לא משכים בבוקר, הוא משכים בשחר. למה? כי על פניו המציאות שחורה מאוד. על פניו הוא רואה משהו בלתי נסבל בעליל. והוא הולך להתמודד עם הדבר הזה. שחר וישכים להלוך בבוקר, ושני נעריו ממתי השקר, שני נעריו מבאי השקר, מאנשי השקר, איך יודעים שהם אנשי השקר? זה ישמעאל ואליעזר, איך יודעים? נקודותיים, יום השלישי נגיעו אל חקר, ויר דמות כבוד והוד ויקר, עמד והתבונן להימשך, עוקד והנעקד והמזבח. אז מה קורה פה? אומר פה הפיוט, שבעצם ביום השלישי, כן, אנחנו, זה כמובן על בסיס הפסוקים שם, והיא ביום השלישי, כן? ביום השלישי נגעו אל חקר, הם מגיעים אל נקודת הבירור, החקירה. זה גם יחקור את אברהם אבינו, אבל זה גם יחקור מי שייך למקום הזה בכלל מבחינה רוחנית. ויר דמות, כבוד, והוד, ויקר. הוא מסתכל על ההר, והוא רואה על ההר משהו מופשט, רוחני, כבוד, הוד, יקר, משהו רוחני, זה מה שהוא רואה בראש ההר. עמד והתבונן להימשך, חוקד והנעקד והמזבח. מבין אברהם, מבינו שהוא צריך לשאוף אל המקום הזה, אל הסוד הזה, אל הפלא הזה. אם אפשר שוב, סליחה שאני מטריח לרדת רגע למדרש, ואז נחזור אל הבית הבא. וירא את המקום מרחוק, מה ראה? ראה ענן קשור בהר. אמר, דומה שאותו מקום שאמר לי הקדוש ברוך הוא להקריב את בני, שם. כלומר, כשהוא רואה ענן על ההר, הוא אומר, זה הסיפור. אני רוצה לנסות להבין את הדבר הזה. אם יש ענן קשור על ההר, מה זה אומר? זה אומר שאנחנו לא מצליחים בראייה אנושית נורמלית לראות באמת את ההר. יש מסווה, יש ענן, לכן הביטוי הזה של ענן יחזור לנו גם במעמד הר סיני וגם ביציאת מצרים, ויחזור לנו בכפורת, ענן על הכפורת. כל מפגש עם האלוקות מאפשר לך הבנה עד מקום מסוים, וענן ממקום מסוים, סוד ממקום מסוים. מי שמכיר את ה... כל מיני שהרבה מכירים, השיר של, של שולי רנד, אני לא זוכר עכשיו את המילים, אבל... כי שם האלוקים, מכירים את זה? כי שם האלוקים. אז מה הוא מתאר שם? הוא מתאר שם הליכה אל איזה ערפל, אל איזה סוד, אל איזה מקום, כי שם האלוקים, המקום שבו ההבנה האנושית לא מסוגלת לפצח את הכל, היא לא מסוגלת להבין את הכל, שם יש ענן קשור על הר, יש שם סוד, יש שם פלא. אברהם אבינו מבין שהמלאכת הקדוש ברוך הוא מבחינתו ברגעים הקשים האלה, זה שייך למקום שהוא לא מסוגל להבין, שהוא לא מסוגל לראות ולנתח ולהזדהות עד הסוף כמו שעד היום היה, ולכן, אני מזכיר שאפילו כשהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, אבינו, תלך מארצך מאותך מבית אביך, תעשה את הניתוק הקשה הזה, הוא אמר לו, כמו שגם מופיע גם בפשט וגם בדרש, לטובתך, להנאתך, אסך לגוי גדול, יש היגיון, יש היגיון. פה אין היגיון. פה לא אומרים לו, אם אתה תקריב אותו לעולה, אני אתן לך 200 ילדים. זה לא כתוב פה, זה גם לא מנחם. יש פה אמירה חסרת הבנה אנושית. וכשהוא רואה ענן קשור על ההר, הוא מבין את הסיפור. בואו נלך עוד מדרש ונחזור אל הפיוט. אמר ליצחק, רגע, לפני שאני ממשיך, אני פשוט מדבר ברצף, והנושא הוא באמת מורכב מאוד. מישהו רוצה לשאול, להוסיף, להעיר, יש פה שתיקה רועמת כזאת, יכול להיות שאנשים נשארו בתחתית ההר, ואנחנו פה, הרב יצחק ואני עולים פה, ואני מפחד מה יקרה, כי יש פה יצחק. יש פה אדם.
מה אתה אומר, אבי? לא, שיש פה, יש פה מאזינים. האמת שהייתי חצי בהזנה בהתחלה כי הייתי בקניות לצערי, אבל יש מאזינים. מה, ערבי יצחק, התחלת להגיד משהו. רציתי לומר, קודם כל, בעקבות מה שהרב הדגיש קודם, ששרה אמרה לאברהם, אל תרחיק, אז הפסוק מדגיש, ואל תמקום מרחוק. יפה. באמת, אברהם אמר לה, זה לא תלוי בי, זה תלוי בקדוש ברוך הוא. אם ייקח אותי רחוק, אז אני אלך רחוק. וואו, לא שמתי לב לזה, זה בדיוק זה. כן. אז הדבר השני, לפני כמה שנים, שמעתי דבר מאוד, כמובן זה קושי עצום, אבל דבר שיכול טיפה לחבר אותנו לסיטואציה הזו, שמעתי את זה מיאיר פרידמן. הרב, זה נתקע, אני לא שומע. אריה פרידמן, שמעתי בעבר מראש המועצה הדתית שלנו, הוא אמר את זה פעם, ש... היכולת שלנו לקחת את הילד לבקום ולראות אותו מתגייס לצבא, שזה מעמד מאוד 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 מאתגר וקשה וסבוך נפשית להורים, כן. נובע כדת יצחק. וואו. אם אני יכולה להעיר, זה מזכיר כן. לי כן. את הענן שקשור על האוהל של שרה. היא לא רוצה שהוא ירחיק, כי יש לה את הענן כבר אצלה. אוי, איזה יופי. מדהים. אני פעם רק משהו, על מה שהרב שטיינברג אמר, אני פעם, יש לי מחזור של הרב יונדב קפלון, של ראש השנה, או יום כיפור, יש את שניהם, אז יש שם כל מיני ציטוטים של כל זה. דווקא הוא מביא שם, אני חושב מפרופסור ליבוביץ', שהוא אומר שתמיד מושיבים את זה למסירות נפש, בצבא, בזה, והוא דווקא אומר, זה מסירות נפש עם מטרה ידועה. הוא אומר, זה עדיין לא מתקרב לעקדה, אני לא זוכר בדיוק את הלשון. גם לא אוהבים לצטט אותו, אבל במקרה הזה יש פה, הוא מצטט שם הרבה, יש לו גם דמויות יחידניות כמו הרב טייבוביץ', אבל זה בעיקר רבנים ומדרשים. אבל זה אחד הציטוטים שאני אומר שיש בזה משהו נכון, שזה זה הקרבה שאין לך משהו, שאתה אומר, אוקיי, יש לי איזו מטרה שאני ירוויח בעקבות ההקרבה הזאת, אז זה יותר מהתגייסות לבקום. כן. אני רק אעיר שאני חושב שלייבוביץ' לקח את העקדה למוטו האחד והיחיד בעבודת השם, ובמובן ש... כמו שהוא מתבטא בכל מיני מקומות, שאין שום היגיון בעבודת השם. להפך, ככל שאתה ממש זר בהיגיון של עבודת השם, זה נקרא עבודת השם. ומבחינת, זה מה שבדיון הראשון שנעשה בתחילת הדרך עם הרב יצחק בהתחלה, זה מה שניסיתי רק להגדיר טוב, שאני חושב שאם נגיד בסוף, טוב, אז האלוקות, אין לה שום עניין עם אהבת אב לבנו, אין לה שום עניין עם אהבת בני אדם זה לזה, אין לה שום עניין, יש לה עניין לקבל אנשים קנועים וצייטנים, כמו שלייבוביץ' מתאר, אז אני לא שם. אני חושב שזה לא. לא, אני מכיר את זה, ואני באמת לא מקבל את הגישה הלייבוביץ'ית, גם... לא, יש איזה משהו אחר, לא, לא, אני לא מקבל את זה, אני באמת לא, אני אומר, אבל להפך, אני חושב שפה, לא, במקום הזה הוא, אני חושב שהוא אומר שהוא כן עשה מאמץ כביר, זה לא שהוא היה רובוט, אחרת אין פה ניסיון אם אתה שם רובוט. כן עשה, אבל אין לו את הגמול שהוא רואה, אוקיי, אני מקבל מדינה, אני מקבל... איזה משהו, להפך, כל ההבטחות שלו כאילו ירדו. אז אני חושב שהוא לא, בקטע הזה, שוב, אני לא מדבר על הפילוסופיה הכללית, זאת אומרת, זה קטע אחד שכן הזדהיתי, שיש פה איזו הקרבה, הקרבה, יש הקרבה, זה לא רובוטיקה. יש הקרבה, ובלי שאתה יודע מה תקבל תמורת. תודה רבה, כן. משפט אחרון,
ברור שזה, אנחנו לא בדרגה של אברהם, אחרת היינו כולנו בהר הגבוה הזה בניסיון העשירי, ואנחנו לא שם, אבל זה השורש לכל ההקרבות. השורש הוא תמיד בדרגה הכי הכי גדולה שיכולה להיות. הענפים זה מה שאנחנו עושים מכוח זה. כן. אוקיי, בואו נמשיך עוד צעד אחד, אין לנו הרבה זמן, וירא את המקום, אמר לי יצחק, בני, רואה את מה שאני רואה? אמר לו הן. אמר לי שני נעריו, רואים אתם מה שאני רואה? אמרו לו לאו. אמר, הועיל וחמור אינו רואה. ואתם הן, אתם רואים, שבו לכם פה עם החמור. זה הפסוק, שבו לכם פה עם החמור, ואז רשי אומר, עמה דומה לחמור, וזה נראה לנו כזה מזעזע כזה, מה, איך אפשר להגיד, עמה דומה לחמור, אבל המדרש אומר שיש ראייה חומרית, ראייה של חמור במובן של חומר, יש ראייה שרואה את החומר, יש ראייה שרואה אל הרוח. כמו שלמדנו פעם בחנוכה, יש אור השמש, יש אור הגנוז. כשאתה נפגש עם מציאות באמת כזאת, שמאתגרת את אור השמש, ההיגיון אומר שזו טעות. לא עושים את זה, ההיגיון אומר שזה לא מתאים. אבל אברהם אבינו, מבחינתו, יש לו אמון כרגע, מאוד מאוד גדול, הוא רואה שיש פה משהו גנוז בתוך הסיפור הזה, וכאן זה עומד למבחן. לכן הוא אומר לו, תראו, בריאת החומר לא יכולה לשאת את זה, אתם לא יכולים לבוא איתי הלאה. ראיית הגנוז, שיצחק מסוגל לראות מה שאני רואה, אפשר להתקדם הלאה. אבל תראו מה הפיוט עשה לזה, הפיוט לקח את זה עוד צעד, אם אפשר לחזור רגע לבית של הפיוט, זה הבית האחרון שנטפל בו כרגע. כן, כתוב כך. ידעו נערב כי קראם למור. אור הראיתם צץ בראש הר המור. בסדר? מה שאנחנו קוראים כענן קשור על ההר, אברהם אבינו רואה שם אור. על הר אשר כבוד לך זורח. כן? יש שם איזה אור. יש שם איזה משהו מהותי. אור הראיתם צץ בראש הר המור. ויאמרו לו, ויאמרו, אגב, הר המור, אנחנו יודעים שהר המור זה הר הבוסם, בסדר? בסמים זה דבר שהנשמה נהנית ממנו. הכל פה עכשיו מתחיל להיות דיבור נשמתי, דיבור של, שהוא לא למראה עין, הוא, כן, הוא בעריכו בעירת השם. הראיתם צץ בראש הר המור, ויאמרו, לא נחזה רק מהמור. במדרש כתוב שהם אמרו, אנחנו לא רואים. אבל הפיוט ממשיך את זה. ויאמרו לא נחזה, רק מהמור. אנחנו לא רואים את האור. מה אנחנו רואים? מהמור. מה זה מהמור? זה מהמורה, זה בור. אתה רואה אור, אנחנו רואים בור. אתה עושה דבר לא בסדר. אתה עושה דבר נגד המוסר, נגד מה שצריך לעשות. אתה הולך ליפול. אתה רואה הר, אנחנו רואים בור. אתה רואה אור, מור, כל הדברים הגבוהים האלה, אנחנו רואים פה כישלון זה אסון. זה מתכתב וקשור למה שלמדנו כשלמדנו פרשת שבוע, למדנו על זה שכשאברהם אבינו מצטווה על המילה, אומר לו אשכול, שהיה מבני בריתו, מבעלי בריתו, הוא אומר לו, אם אתה הולך לעשות ברית מילה, תתחיל אנטישמיות בעולם, קח בחשבון את הדבר הזה. למה? בגלל שבני אדם לא יהיו מסוגלים להקריב את התאוות שלהם, את הרצונות שלהם, את כל המאוויים הללו, על מזבח איזה מוסר אלוקי כזה. אז עד כאן, עד הברית מילה. ופה זה עוד הרבה יותר קיצוני מזה. יש פה אמירה שאומרת, הכניעה הזאת לקדוש ברוך הוא, היא מסוכנת מוסרית, היא לא יכולה להיות. זה דבר שהוא בלתי נסבל. לכן ויאמרו, לא נחזה רק מהמור. ענה, שבו פה עם משולים לחמור, ואני, למה? כי אתם לא רואים, אתם רואים על חומר, ואני והנער להשתתח, עוקד והנעקד והמזבח. טוב, זה חצי הדרך. למי שבמתח, אני ככה, שאנשים יוכלו בשבת לעשות השבת רגוע, אז אני רק אומר
בעזרת השם, זה הם יצאו בשלום. סליחה שאני הורס את המתח, אבל אני פשוט שאנשים... בעזרת שהם ירדו מההר, רק השאלה שאנחנו ננסה לברר שבוע הבא, זה עם איזה אוצר הם יורדים מההר, כלומר, למה לנו כל העניין הזה? מה הרווחנו בתוך כל זה? בעזרת השם. נסיים לכם עם איזה שיר שקשור? רוצים שיר שקשור? כן, שקשור כן. על ההר. אני אקריא לכם שיר שקשור. זה שיר למנגינה בעיקרון, לכן הוא לא עובד בכללים של שירה, אלא יותר של פזמונאות, אבל אני מקריא לכם. שוב, מול המראה הזאת אני עוצם עיניים, ושוב, מול סיכוי לשנות אני כופה בינתיים, שוב, החבל הזה שנזרע כל שנה לעברי, ושוב, הפחד הזה המשתק, ואני לא מושיט את ידי. שוב, הביתה, אבא קורא לי, שוב, הביתה, הוא מחכה לי, שוב, הביתה, כבר מתחיל להיות מאוחר, שוב הביתה, חיבוק לא דוחים למחר. שוב שופר שבוכה לי באוזן על מה שהיה ונשבר, שוב אבא ואיל וילד עושים את דרכם אל ההר, שוב מרוב אבונות שאספתי אני לא יכול להמשיך, שוב אתה שקורא לי בשקט, לך אל הים ותשליך. שוב הביתה, אבא קורא לי וכולי, אני אלך אל הבית השלישי כבר. שוב תולעת ייאוש מחרסמת שדבר בי כבר לא ישתנה, ששוב מנגינה מזויפת מבקרת אצלי בתשרה. שוב אני מסתכל לשמיים וענן עוד קשור על ההר. שוב מפחד הביתה לחזור ואתה מסמן שמותר. שוב הביתה, אבא קורא לי. שוב הביתה הוא מחכה לי, שוב הביתה כבר מתחיל להיות מאוחר, שוב הביתה חיבוק לא דוחים למחר. טוב, שבת שלום, שבת שלום. של מי השיעור? של מי השיר הרב? זה מצאתי באינטרנט, זה משהו מסתובב. מצאת בכתבי ידיך. אפשר לקבל את המילים של השיר? כיוון שזה רק טיוטה ראשונית, אז בינתיים זה רק תורה שבעל פה. אני אשמח מאוד לקבל את הטיוטה. הטיוטה בינתיים היא טיוטה. תודה רבה. פשוט נפלתם לי כשזה טרי, אז שחררתי, אבל זה צריך לעבוד על זה. טוב, שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום.